שלום לכם, פרלמנט צהריים, הנה הכותרות שלנו. הגל החמישי של הקורונה ממשיך להתפשט, אתמול הובחנו למעלה מ-1,300 נדבקים. ראש הממשלה בנט הציע בדיון עם בכירי משרד הבריאות כי ילדים לא מחוסנים בערים אדומות וכתומות ילמדו מהבית. נציגי ההורים זועמים. סערת חוק החשמל מגיע לנקודת רתיחה הערב, פגישה בין השרה שקד ליושב ראש ועדת הפנים ווליד טאהא. מי שינסה לגשר בין הצדדים הוא שר האוצר ליברמן. מדינת ישראל מדינה יהודית וכזו היא תישאר. את הדברים האלו אמר לפני שעה קלה יושב ראש רע"מ חבר הכנסת מנסור עבאס. וגם סופת כרמל, היום השני, עץ קרס בכרמיאל. בהמשך היום הגשם צפוי להירגע ולהתחזק שוב במהלך הלילה. שוב שלום לכם, פרלמנט צהריים, יום שלישי היום. ראשית אומרים שלום לחברי הפאנל שלנו, חבר הכנסת שמחה רוטמן, הציונות הדתית, שלום. שלום. יובל קרני, ידיעות אחרונות, ערוץ כנסת, שלום. שלום גם לך. מיד אנחנו נהיה איתכם, אבל קודם אנחנו רוצים לפנות לכתבנו יניר קוזין, ממעמקי הבידוד. שלום יניר. אני רואה ששלושתכם כבר יצאתם, מה שנקרא, כמו שצריך, אני עדיין כאן. כמו שצריך, לפי הנועל, שבוע ושתי בדיקות קורונה שליליות. מחכים לך כאן באולפן. בואו רגע נדבר בינתיים קצת פוליטיקה, נתחיל עם חוק החשמל. שוב עניינים שככה לא פתורים במוקד, הוויכוח העתיק בין שרת הפנים אילת שקד ליושב ראש הוועדה ווליד טאהא, ומה הסטטוס? הסטטוס שכרגע הדברים עדיין תקועים, לקראת פגישה, פגישת סים תרצי מורן, שתתקיים הערב ככל הנראה, בין השרה אילת שקד, שרת הפנים, לבין יושב ראש ועדת הפנים, ווליטה במרכז, שר האוצר אביגדור ליברמן, דמות שאנחנו בדרך כלל לא רגילים לראות כדמות מגשרת או מקשרת בין הצדדים. הפעם הוא נכנס לאובי הקורה, אגב, שקד וליברמן כבר נפגשו היום בוועידת גלובס, שממנה שמענו את הדברים של מנסור עבאס, יכול להיות שמשם הם קצת בודקים איך ומה אפשר לעשות. תראי, הדבר המוזר הוא, כשאת מדברת, נגיד, עם אנשים בסביבת ווליטה, אז הם טוענים ששקד וחבריה בקואליציה מנסים לרוקן את חוק החשמל מתוכן, לגמרי. אם הם מדברים על כך שבעצם חיבור לחשמל יעלה 200,000 שקלים, אם מדברים על כך שהחוק אינו כולל את הבזורה הבדואית וכן הלאה. אם את מדברת עם אנשים בסביבת של עד שקד, אומרים, ווליטה יודע את כל הדברים האלה. כל החוק הזה כבר סוכם איתו לפני 3 שבועות, כך שלא ברור כל כך על מה כל המהומה. אם אני מנסה לתת בהם סימנים בכל זאת, מורן, ווליטה קיווה שהמתווה שיצטרף אל חוק החשמל יהיה מתווה הרבה יותר רחב, שיאפשר לשרה שקד לעשות הרבה יותר דברים ולחבר הרבה יותר בתים לחשמל. עכשיו, כשהוא מבין שאילת שקד כנראה, אני יודע, לא לגמרי זורמת עם העניין הזה, הוא רוצה פשוט לקחת ממנה את הסמכויות, להעביר את החוק כמות שהוא, עם כל הדברים שהוא רוצה בפנים, כמובן שמצד אילת שקד לא מסכימים לעניין הזה. על כך יהיה בעיקר הדיון היום. בסוף נזכיר, מדובר בחוק שאמור לחבר משהו בין 50, 60, אולי 70 אלף בתים שנבנו באופן לא חוקי, לחשמל, טלפון ומים באופן. אתה יודע, אני לא מזלזלת ככה במשבר הזה שהתפתח, אבל דבר אחד שחייבים להתעכב עליו רגע, יכולתי לחשוב על מיליון מתווכים אחרים בחוק מהסוג הזה, אבל אני מודה שלא הייתי מגיעה לליברמן כמי שיכול לשבת שם בין ווליד טאהא לאילת שקד. זה האיש שבו בעצם כל שבו תולים את כל התקוות? הוא זה שיכול להביא את הפתרון? אני מודה שגם אני הייתי מופתע מורן, אבל בואי נדבר על שני דברים שקשורים לליברמן בעניין הזה. הראשון, הכסף. מדובר בשר האוצר, הוא יושב על הקופה הציבורית, יכול להיות שדרכו אפשר להקל על חלק מהדברים הללו שדיברנו עליו מקודם, אם זה עלות החיבור לחשמל ודברים כאלה ואחרים, יכול להיות שהדברים עוברים שם דרך הכסף, דבר אחד. דבר שני, במהלך אישור התקציב, משרד האוצר היה מרכז לכל המשרדים ולכל המאבקים בין השותפים בתוך הקואליציה, בין אם היו מאבקים אמיתיים על תקציבים, או בין אם היו מאבקים תקשורתיים של כל צד להראות כמה הוא נלחם עבור מצביעיו. בסוף הדברים נסגרו במשרד האוצר, והרבה מאוד שיפרו את ליברמן, ובעיקר את צוות משרד האוצר, שצריכו לפתור כל מיני תסבוכות כלכליות כאלה ואחרות. כך שיכול להיות שהרקורד הזה הוא מה שמאפשר. אני מסכים איתך שלמשל, היה אולי יותר הגיוני שמישהו מטעמו של ראש הממשלה, למשל, מזכיר הממשלה, שלום, הוא יהיה המתווך, אולי מישהו מטעמו של ראש הממשלה החליפי, שלא יש אינטרס
להשקיט את השערות בתוך הקואליציה. בינתיים שר האוצר ליברמן נכנס לתוך הסוגיה, אגב, אם הוא יפתור את זה, זה יהיה קרדיט לא קטן בשביל עצמו. ברור. טוב, בוא נתעכב עוד מילה אחת. קבינט הקורונה מתכנס, הרבה מאוד דיונים ארוכים, הרבה מאוד הצעות נזרקות שם. בסוף אין שורה תחתונה, לא מתכנסים לרעיון מגובש אחד. תראה, הדיונים אצל ראש הממשלה, נפתלי בנט, בזמן האחרון הם מעט משונים. כלומר, נפתלי בנט, ראש הממשלה, מציב את המצב, אנשי המקצוע גם כן, כולם מדברים על המצב החמור שבו אנחנו נמצאים לקראת גל גדול מאוד של קורונה. ומן הצד השני, השרים, שאם למשמע הדברים האלה לא מאוד מתרגשים, אגב, הזכרנו את ליברמן, שאומר היום באותה ועידת גלוב, שהוא לא רואה למה צריך לקפוץ כאן פס, כן? השרים, בעיקר השרים המרכזיים, לא נורא מתרגשים מהטענות של ראש הממשלה, וגם לא מהטענות של אנשי המקצוע. אחד הדברים שמנסים להביא כרגע זה צמצום ההתקהלויות, לא סיפור ענק, אבל צמצום ההתקהלויות הוא אוטומטית השפעה על עסקים, ואם אנחנו חוזרים עוד פעם לאותו אדם שדיברנו עליו, משרד האוצר כרגע לא רוצה לשפות את העסקים שיפגעו, ולכן יכול מאוד להיות שכל הדברים שנזרקים לאוויר יישארו באוויר ולא הגיעו לכדי החלטה. יניר קוזיל, בפעם הבאה כאן באולפן. תודה רבה. כמעט, כן. להתראות. חוזרים לאולפן, קרני, חבר הכנסת רוטמן, אתם איתי, אנחנו אומרים שלום גם לחברת הכנסת אמילי מואטי, מפלגת העבודה, שלום, ברוכה הבאה, אנחנו בסדר. קרני, אני רוצה רגע להתחיל איתך, בהמשך הדברים שדיברנו כאן עם יניר, מצד אחד ראש הממשלה נפתלי בנט משדר בהלה, נותן תחזיות מאוד קשות, בעוד חודש, מיליון איש יחלו פה, מצד שני, לא נותן איזשהו פתרון, זה אומר שמה, יש לו קשיים להוביל את זה בתוך הממשלה? קודם כל קרה פה אחד מהשניים, או שראש הממשלה בנט יודע דברים שאנחנו לא יודעים על איזושהי קטסטרופה או איזשהם נתונים שמצדיקים באמת את הבעלה הזאת, שלא לומר על סף ההיסטריה, או שהוא פשוט שינה גישה. צריך להגיד שהתחיל זן הדלטה ממש ימים אחדים אחרי שנפתלי בנט הושבע לראש הממשלה לפני כחצי שנה, הוא לקח אימור והוא ניהל את זה בצורה אחרת לגמרי, הוא פתח יותר, נתן, זאת אומרת, הוא הלך על ה... הוא פתח את הכלכלה, הוא החליט לא להשבית את השמיים. לגלגרים גם. הוא, בדיוק, הוא לקח הימור מושכל, והוא היה הצד היותר ליברלי במאבק בקורונה, ולכן יכול להיות שעכשיו הוא פתאום השתנה, החליף אורו בעניין הזה של הטיפול שלו במגפת הקורונה, כי אנחנו רואים היום שהוא באמת הצד היותר מיליטנטי כלפי הגבלות, ובטח לסגירת השמיים, מה ששרים אחרים פחות מתרגשים, ובסוף גם צריך לומר שכל האחריות בסוף נופלת עליו, זאת אומרת, כל מה שנגיד פה, נעשה את הפינג פונג הזה בינו לבין השרים, בסוף כל האחריות נופלת עליו. אני לא יודע מה קרה פה, אני אומר שוב, או שהוא באמת התהפך, והוא רואה את הקורונה ואת האומיקרון כאיזושהי בעיה באמת אסטרטגית שצריך להוביל לצעדים מאוד מאוד דרסטיים. אולי זה באמת כובד האחריות שהוא מרגיש. כן, או שבאמת, יודע דברים שאנחנו לא יודעים, קשה לי להאמין. חבר הכנסת רוטמן, אני רוצה לשאול אותך כמאמר הקלישה, דברים שרואים משם לא רואים מכאן? תראי, בסבב הקודם אני לא כל כך מסכים שזה היה הימור מושכל, יש 1,800 איש שאיבדו את חייהם כתוצאה מההימור המושכל הזה, אז היה הימור כן, מושכל לא כל כך. איבדו את חייהם 1,800 אנשים? בגל הקודם. בגל הרביעי? כן. ובגלל העיכוב בהחלת התו הירוק, בגלל העיכוב בסגרים ומסכות, היו אנשים רבים ששילמו את המחיר. אבל חקרה קורטמן, לא הייתה תחלואה גבוהה, לא היו מושפזים במצב קשה. יכלו בבלנס הזה, יכלו לשחרר את החיים, שחררו את החיים. אגב, עניין הנפטרים, קודם כל זה נתון שצריך לבדוק אותו, וב' צריך להזכיר שלצערנו הרב, א', נתון שצריך לבדוק אותו, אתה מוזמן לבדוק אותו, זה הנתון, בגל הרביעי איבדו את חייהם, בסוף הגל קרו 1,700 ומאז עוד 100. אבל השאלה אם המאות האלה הם תוצאה של ההחלטה של נפתלי בנט? אף אחד לא יודע שום דבר, אבל אנחנו בסופו של דבר במגפה, עכשיו גם לא יודעים שום דבר. לא, אבל לסיכומו של עניין עכשיו, אתה תומך במהלכים של בנט, ברצון שלו לעורר את הציבור באופן הזה? הבעיה הגדולה זה שאין מהלכים. הבעיה הגדולה זה שיש בלבול אדיר. לא, הוא נותן עדיפות לכלכלה פתוחה, למופעי חנוכה כסדרה. יש ירי בכל הכיוונים, הוא לא נותן עדיפות לכלכלה פתוחה. הוא סגר היום בוועדת חוקה, אני בא משם, סגרו את השמיים לארצות הברית. לסגור את השמיים לארצות הברית זה לא כלכלה פתוחה. מספר הטסים, מספר אנשים שהחיים שלהם נהרסים, כפשוטו, יש מלא אנשים. הקניונים פתוחים, השווקים פתוחים, בעלי עסקים ברובם עובדים, יש בעיה עם התיירות. זה לא תיירות.
סליחה, הזלזול הזה בטיסות לחול של צרפת וארצות הברית והריכוזים הגדולים... מה אתה מציע, להשאיר את השמיים פתוחים לחלוטין? לא, אני לא מציע להשאיר את השמיים פתוחים לחלוטין, אני מציע להחיל חובת בידוד על הנכנסים, אין לי שום השגות על חובת הבידוד על הנכנסים, יש לי הרבה מאוד השגות על כך שוועדת החריגים לא מתפקדת, יש לי המון השגות על כך שאנשים שחיים את חייהם, אנשים, יש המון המון אנשים שחיים את החיים שלהם, הם חיים, שלושה שבועות הם עובדים בארצות הברית, ושבוע הם פה עם המשפחה שלהם, הם אזרחים ישראלים, אבל הם תושבים בארצות הברית או בצרפת, והדבר הזה פשוט הורג אותם. אין להם יכולת לתפקד, אין להם יכולת לעבוד, זה פוגע להם בפרנסה. חשבתי שהוא בא ומדבר על לא פרנסה, לא מעניין, ואין לזה גם שום הצדקה אפידמיולוגית. אם הם מחוסנים, אפשר להכניס אותם לבידוד, ואפשר לפתור את הבעיה הזאת. ויש פה צעדים שסותרים אחד את השני, יש פה צעדים נמהרים. מצד אחד, גם ראינו את זה פה בכנסת. בכנסת אי אפשר לקיים... בכנסת אי אפשר לקיים כנס, אבל בבניין ממול אפשר לקיים כנס בלי הגבלה. יש בלגן, ובלגן זה נובע מזה שאין מי שמנהל את האירוע. בוא ניתן לנציגת הקואליציה רק להתייחס לנושא הזה. רק מחפשת את את הנתון. אולי יעזרו לנו תכף בקונטרול לעשות את העניין הזה. חברת הכנסת מואטי, מילה אחת על הקורונה הכלכלית, משום שזו קואליציה שאת חברה בה, אבל לא כל כך מעניין אותה מה יהיה עם התיירות, ומה יהיה עם מורי הדרך, ומה יהיה עם הבעל העסקים. לגבי בנט, נכון שקור רוח היא תכונה מאוד משמעותית למנהיג, אבל לפעמים גם צריך להגיד את האמת. ואם בנט כינס מסיבת עיתונאים, אחרי שהוא נמנע מלעשות את זה, בעצם מאז שהוא נעשה ראש ממשלה סביב הקורונה, אם הוא עשה את זה, אז כנראה שהמצב באמת יכול להיות חמור, וכנראה שאנחנו באמת צריכים להישמר. אני דווקא לא ראיתי שהוא משדר היסטריה. זה רק לא מתיישב עם שום דבר שהוא עושה בפועל, כלומר זה נשאר ברמת ההצהרות, השרים שלו לא מיישרים קו עם התחושת החירום. יכול להיות שזה חלק מהמחיר של להיות ראש ממשלה בקואליציה כל כך מורכבת. התפיסה שלי במקרה הזה מאוד דומה לתפיסה של בנט, שרצוי לסגור כמה שיותר, עם כל הצער שבדבר. להתייחס לזה כמצב חירום. נכון. להבדיל מתפיסת האוצר, אני חושבת שכל מתווה הפיצויים צריך להיות שונה לגמרי. כלומר, לפצות את מקומות העבודה, את המעסיקים, ולא ישירות את המועסקים, כדי לשמור על המסגרות האלה של יחסי עובד מעביד, וכדי לשמור על האדם העובד בתוך המסגרת, ולא מחוץ למסגרת, כאשר הוא נאלץ או לצאת לחל"ת, או לחפש עבודה חדשה, או לחתום בלשכה. אין בזה טעם, המדינה מסוגלת לעמוד בעלויות האלה, וצריכה כבר עכשיו לצאת עם מתווה, כדי שבני אדם יבינו, שאם חלילה אנחנו הולכים לכיוון הקיצוני שמסתמן, אנחנו יודעים מה קורה איתנו. אוקיי, אז מתווה פיצויים, את אומרת שכן. חבר הכנסת רוטמן, בוא נראה קטע בשבילך, אנחנו מקדישים לך את הקטע הבא, ונמשיך. מדינת ישראל נולדה כמדינה יהודית. עכשיו, כל אחד מאיתנו שבא מלאום אחר או מדת אחרת ישאף... רגע, מדינת ישראל נולדה כ... נולדה כמדינה יהודית. אתה הולך להסתבך עכשיו. לא, זאת החלטתו של העם היהודי, שהוא מקים מדינה יהודית, נקודה. עכשיו, השאלה היא מה... השאלה היום היא לא מה הזהות של המדינה. היא ככה נולדה, וככה תישאר. השאלה החשובה, סליחה. אז אתה מאמין שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, אתה מקבל את זה. אתה יודע, אף פעם לא אמרו את זה. תקשיב לי. שום חבר כנסת ערבי בתולדות מדינת ישראל לא אמר את זה. בסיסמה הראשית של מפלגת רע"מ, שאנחנו ריאליים, נכון? ולכן אני לא רוצה להשלות אף אחד. אני הייתי בהפגנה נגד חוק הלאום לפני 3 שנים. בסדר? הייתי שם. אבל זאת מציאות. השאלה היא לא מה זהות המדינה, אלא מה מעמדו של האזרח הערבי ושל החברה הערבית במדינת ישראל היהודית. חבר הכנסת רוטמן, אתה בטח חותם על כל מילה, מי היה מאמין? אני חושב שלקריאת מציאות, זה לא, אני לא מתרגש מקריאת מציאות. המדינה הוקמה כמדינה יהודית, מה שנקרא, לא צריך בשביל זה, עצם זה שמנסור עבאס אומר את זה בפומבי, בראיון, ככה, און רקורד. אני חייב לומר, ההתנגדות שלי למנסור עבאס ולמפלגתו, לא תלויה בשאלה אם הם יודעים את ההיסטוריה או לא תלויים יודעים את ההיסטוריה. מדינת ישראל הוקמה כמדינה יהודית, היא גם תחזית לגבי עתיד, אבל אתם מתיחים במפלגות הערביות הרבה שנים, שהם לא מכירים במדינת ישראל כמדינת היהודים, והנה. אני אתמול הייתי על הדוכן, למה צריך להגיד מה אנחנו מתיחים? אני אתמול הייתי על הדוכן ליד מנסור עבאס, ודיברתי איתו על תמיכה בטרור.
זה שהוא, אני מאוד צר לי, הזה שמדינה יהודית או לא מדינה יהודית, חבר מפלגתו הלך עם ראאד סלאח, הצטלם בגאווה רבה, אדם שהרגע השתחרר מהכלא על טרור. זה לא מרשים אותך הטקסט הזה? אני לא מבין בכלל ממה יש לי את זה. אני חייב לומר שאני מעולם לא התחברתי לרגשי הנחיתות, שאני צריך שמישהו יגיד לי שאני מדינה יהודית. וכשטראמפ אמר שירושלים היא בירת ישראל, לא יצאת לו חובות? סליחה, ירושלים היא בירת ישראל, היה לזה השלכות מעשיות, השלכות מעשיות הייתה העברת השלכות. אתה צריך אמריקאי שיגיד לך שירושלים היא הבירה שלנו? ושרמת הכל, אוקיי. לא, יש משהו מעבר לזה, חברים. לא צריך גם את זה? יש משהו מעבר לזה. נזכיר לחבר הכנסת רוטמן, שבנימין נתניהו התעקש לחדש את המסע ומתן עם הפלסטינים, רק שאבו מאזן יגיד שהוא מכיר, אז אתה צריך מאבו מאזן שיקיר במדינת... מה ההבדל? אגב, לצערי לא מדובר רק בבנימין נתניהו, יש גם גורמים במחנה שלנו שראו בסדאי. אם הוא לא צריך, אם חבר הכנסת רוטמן לא משתכנע, לא מתרגש מזה, שהוא אומר שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, אגב, גם אני לא. מצוין. אז מצוין, אז אנחנו שותפים. מאחר ואנחנו, שאלת לגבי אבו מאזן. לגבי אבו מאזן, אני לא צריך, אני באמת חושב שזה באמת רעיון גאוני, שאזרח ידע באיזה מדינה הוא חי, יש בשביל זה שיעורי אזרחות. לא, אבל שנים נתניהו מתנה את זה בזה. יש, אבו מאזן הוא לא אזרח עם מדינת ישראל. אבו מאזן מבקש להקים פה מדינה לידינו. זה מה שזו מגמתו וזו משימתו. אגב, בזה תומך גם מנסור אבס, הוא גם אמר את זה, אבל בסדר, זה לא העניין. הוא מבקש להקים פה מדינה לידינו. וכאשר מתנהל מסע ומתן, שוב, אני חושב שאין טעם לנהל מסע ומתן עם אבו מאזן, לא אם הוא יגיד ולא אם הוא לא יגיד. אבל אני אומר, כאשר מתנהל מסע ומתן עם אבו מאזן על הקמת מדינה ליד, השאלה הבסיסית שבן אדם צריך לשאול את עצמו, אם המדינה הזאת תהיה מדינה שתחיה איתנו בשלום או במלחמה, ואם היא לא מכירה עוד בנו, אז היא לא תחיה איתנו בשלום, ולכן אין סיבה להקים אותה. אבל זו סוגיה אחרת לחלוטין, מאשר השאלה, אם נצור רס להשתתף בשיעור. אוקיי, בוא נשמע את חברת הכנסת מועטי, בבקשה. הסוגיה שעלתה בניסיונות להגיע להסדר עם הפלסטינים, זה לא אם הם מכירים בנו כמדינה או לא. הסיפור היה שאבו מאזן התבקש להכיר בישראל כביתו הלאומי של העם היהודי. זאת אומרת, לזה כולם נורא ציפו. עכשיו, מי זה כולם? אני לא יודע מי זה הכולם. הנושאים והנותנים, שמחה רוטמן, אתה לא. הימין לא ציפה לזה. ציפו לזה אנשים מסוימים. סליחה, מה אתה מדבר? אני הייתי במטה של ציפי לבני, כשהיא ציפתה לזה ואמרה לנו כל יום. ציפי לבני, את אומרת בתור שמאל או בתור ימין? ציפי לבני ציפתה מאבו מאזן להגיד שמדינת ישראל היא ביתו הלאומי של העם היהודי, אני ממש זוכרת. לכן אמרתי, השמאל לא ציפה לזה, זה ימין לזה, ציפי לבני לא שמאל ולא ימין. כן, זוכרת. אני שבשבת. ציפי לבני לא שבשבת. אני רואה... אז היא הייתה שבשבת. אני רואה בה חלק משמעותי מאוד במחנה שלי. אוקיי. ואני חושבת שזה מאוד קודר שיושב נבחר ציבור ו... לא רואה את הסוף לסכסוך הזה, ומבחינתו, עם מי נעשה מסע ומתן בדיוק? מה אתה מציע? לא הבנתי, את רוצה לנהל איתו מסע ומתן? הוא אזרח שלך, את מה נתנית איתו מסע ומתן? מי אזרח שלי, אבו מאזן? לא, מנסור אבס, אנחנו, את לא שמת לב מה... לא, אתה לא שמת לב מה עשית. עשית היה מנסור אבס. עברנו, לא, עברנו נושא. שאל שאלה. עברנו נושא, דיברת על אבו מאזן, Okay. טוב, חברים, קרני, אולי מילה אחת על מלא מנסור אבס, נגיד, מבין את זה, מלא המסר הזה בסדר, הוא קיים, אבל יש גם עניין של לבחור להגיד את זה, השאלה אם זה משרת משהו. תראה, אני חושב שהבעיה היא של מנסור אבס, הוא זוכר להרבה מאוד נקודות לדעתי מהציבור הישראלי, בטח זה טוב לחלקים הימנים בתוך הממשלה הזאת, שפתאום עומד אבו מאזן, שנתניהו התחיל איתו... מנסור אבס. היא בלבלה אותך. אתה בלבלת אותך. אמילי אשמה, כן. מנסור אבס, שנתניהו התחיל איתו את הכשרת הלבבות, ועכשיו הוא מחזק את זה באמירה יוצאת דופן, השאלה איך זה ישפיע מבחינת מנסור אבס עם ציבור הבוחרים שלו, עם מועצת השורה, מה הסיכונים שהוא לוקח באמירה כזאת. יש כאן סיכון, צריך להגיד. לכן אני אומר, יש פה... רגע, אני לא מבינה, מה הסיכון? הוא זוכה בנקודות בצד היהודי. סליחה, מה? המצביעים שלו לא יודעים למה מדינת ישראל הוקמה? רגע, אני לא מבינה, לא. לא, אני לא תמימה. אנשים יודעים למה מדינת ישראל הוקמה, ויודעים יפה מאוד איך היהודים היו נרדפים במשך 40 שנה. מאוד חדש. אנשים יודעים שירושלים תמיד הייתה בירתו של העם היהודי, הם יודעים הרבה דברים, והם בכל זאת אומרים אל-אקצא בסכנה, ויוצאים לטבוח יהודים בחומות. אז כנראה שזה לא, כנראה שיש פער בין הידיעה האולי שכלית, לבין מה ש... אגב, אפשר לשער שמועצת השורא לא תאהב את הטקסטים האלה ששמענו עכשיו. או שלכל הפחות תחשוב שאי אפשר, שלא היה חייב להשמיע את זה.
לא, לא, אבל, אבל לא תשמעי את העובדה ההיסטורית הפשוטה הזאת מחברים אחרים ברעם. נכון. אני לא מדבר על משותפת, ואני לא מדבר על מועצת השורה, ואפילו לא על קהל הבוחרים שלו. צריך לומר שיש, יש בהחלט פער בין אבו מאזן, מנהיג רעם, לבין החקים שלו, מנסור עבאס. אלוהים, מה קרה לי עם אבו מאזן הזה? אתה אשם, אתה שאלת שאלה. לא, אבל אני... ולכן יש פער בין מנסור עבאס לבין החקים שלו ברשימה. כשאנשים מושבעים לכנסת, הם נשבעים לשמור אמונים. לא, זה לא רק עניין פורמלי, זה גם עניין מהותי. אתה יודע לאיזה גוף אתה מתחייב, ואתה יודע למה הגוף... המשותפת הם, את יודעת, נשבעים ל... אגב, חברת הכנסת מואטי, כמה זמן לדעתך יחזיק כל האירוע הזה עם מנסור עבאס, כי אנחנו שומעים, את יודעת, מצד אחד טקסט כזה... עבאס מול הילד שקד, עבאס מול... לא, מצד שני, את יודעת, יש שטוענים שהקרדיט הציבורי שלו במגזר ששלח אותו... עבאס מול ווליטה שביקר תישאר לארבע שנים, תהיה רוטציה, וזו תהיה ממשלה שתיכנס לדפי ההיסטוריה של מדינת ישראל. רצית להעיר משהו, חבר הכנסת רוטמן? חברי מפלגתו, ביקרו טרוריסט, אנחנו מדברים כאילו, זה נורא מצחיק כשאנחנו מדברים פה בתיאוריה. מנסור עבאס בעצמו, מפלגתו, האדם שעמד מאחוריו בזמן שהוא חתם את ההסכם הקואליציוני מעמותת 48 שמעבירה כספים לחמאס. רגע, זה לא אותו אדם שהיה בבלפור כאשר מנסור עבאס התארח אצל ראש ממשלת ישראל. חברים, די שחרור. לפני כ-41 שנה הייתה לי ברית מילה, לא קראו לי בנימין נתניהו. ואפילו לא חבר ליכוד, קראו לי שמחה רוטמן. אז למה אתה מצפה מקר לי להסביר את התמונה של חבר המפלגה, ואתה לא מסוגל להסביר את נתניהו? טוב, חברים, אני שם לכם נקודה, תישארו איתי רגע לעניין הזה, אני חושבת שתמצאו גם בו איזשהו עניין. אנחנו רוצים לדבר על העסקה המתגבשת בין חבר הכנסת אריה דרעי ליועץ המשפטי לממשלה. איתנו היועץ האסטרטגי ברק סרי, בעבר היה יועץ של שרים בכירים, וגם של אריה דרעי. שלום, ברק. שלום, אורן, צהריים טובים. טוב, אז אם אתה היית צריך לאמר ככה כמה חודשים אחורה, שזה יהיה התרחיש בעצם אריה דרעי, הדיל ופרישה, תמורת עסקה, אתה היית חותם על זה? תראי, זה דבר שמדובר עליו שבועות באופן ככה אינטנסיבי יותר ויותר. נבו טלצור, פרקליטו של דרעי, בכירים בפרקליטות, בגיבוי היועץ המשפטי, מנסים להגיע לעסקה שמקובלת על שני הצדדים. זה קרוב, אבל זה לא גמור, ואז שזה לא חתום, זה לא גמור. אני רק רוצה להזכיר, לפני שנה וחצי, היועץ המשפטי תדרך עיתונאים מקורבים, כולנו מכירים אותם, את בטח מכירה, ואמר שאם הוא היה יודע שהחקירה הזאת תסתיים בעבירות... מס מרוקחות, ואף אחד לא מזלזל בשום עבירה, הוא לא היה פותח את העבירה, את החקירה מלכתחילה במרץ 2016, לפני 6.5 שנים. ועוד דבר, תדרך אז היועץ, שהוא בכלל שוקל בכובד ראש לסגור את תיק החקירה. עכשיו, התחושה הייתה שזה הולך לסגירה, כי באמת, אני מזכיר עוד פעם. אבל עדיין, ברק, סגירה מצד אחד, מצד שני יש כאן סוגיה שהיא ככה מאוד מאוד דרמטית, סוגיית הקלון, שהיא גם תשפיע על המשך הקריירה הפוליטית שלו, ונדמה לי שהיא עומדת במרכז עכשיו. צריך להגיד שגם אם כרגע יוחלט בלי קלון, בית המשפט יכול להטיל את זה בהמשך. אני אומר לך את זה כמעט באופן מוסמך. אם... זה היה גורר קלון מיידי, כלומר עבירות, הרי גם בעבירות המס יש דרגות, ואם הדרגה הייתה כזאת שתחייב או תגרור בעקבותי הקלון, אני מעריך בביטחון מלא שאריה דרעי היה הולך למשפט. את יודעת, הוא התייעץ, אני גם שמעתי עורכי דין, גם כל מיני גורמי מקצוע, רואי חשבון שקשורים למומחים לענייני מס. איך אומר אמנון אברמוביץ', זה תיק שיש, אפשר לעשות בו מעשה. ובתיק הזה הוא יכול היה ללכת ולקבל אפילו זיכוי, כי באמת לא נשאר ממנו הרבה. אבל האיש עבר 6.5 שנים מייסרות, ובסוף הוא כן החליט ללכת לכיוון של עסקה, וכמובן הדבר הכי חשוב מבחינתו, שלא יהיה קלון עתידי. אז בוא ניקח את זה, אבל שני צעדים קדימה, סוגיית הקלון היא די ברורה, אבל עניין הפרישה הוא בכל זאת יכול להיות דרמטי, כן או שלא, מבחינת המערכת הפוליטית. בוא רגע נדבר על המערכת הפוליטית ביום שאחרי פרישה דרעי, האם הקלפים מתערבבים מחדש? אז א', הוא עוזב בכאב גדול. אם הוא יעזוב, זה יהיה בכאב גדול. אז בואו אני אזכיר לכם, מיד אחרי הבחירות האלה, כשהיה ברור שש"ס הולכת לאופוזיציה,
הוא ככה חכך בדעתו וקצת התלבט האם לפרוש ולהמשיך לשלוט בשס, ומי כן. שלא מבין שארי דרי ישלוט בשס, לא משנה איפה הוא יישב, בבית שס בירושלים, בחוב הקבלן, או בקטמנדו, ישלוט בשס ללוררים, ומי שאומר אחרת לא מבין את שס. אז זה לא עזיבה, מה עזיבה פה? זה, ואז, רגע, ואז הוא החליט להישאר, ואת יודעת, באופן מפתיע אפילו התאהב בתפקיד, אבל מעבר לזה, הוא היום אבן ראשה באופוזיציה. אריה דרעי היום הוא, לדעתי, האיש הכי חשוב באופוזיציה. אני מסכימה איתך פה, אני מסכימה איתך פה בהערכה הזאת. שנייה, תני לי לסיים. הפרישה שלו תחליש דרמטית את האופוזיציה. היו לאופוזיציה 4 ניצחונות על הקואליציה בשבועות האחרונים, בכולם הוא היה מעורב. בכולם הוא הצליח לתווך בין הליכוד לבין הרשימה המשותפת, בזכות האמון שרוכשים לו ברשימה המשותפת, ולהביא לניצחונות של האופוזיציה. העזיבה שלו את הכנסת תהיה החלשה גדולה של האופוזיציה. אוקיי, ברק סרי, יועץ אסטרטגי של דרעי וגם של שרים אחרים בעבר, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה לכם. חוזרים לאולפן, חברים. קרני, אני רוצה לשאול אותך. סיפר פה ברק סרי שדרעי כבר ככה מתחבט בשאלה הזו חודשים ארוכים, חשב לצאת ולשלוט בשס מבחוץ, אבל הנה עכשיו יש באמת אפשרות לפרוש מהחיים הפוליטיים. אתה באמת רואה את זה? אני לא מאמין שארי דרעי יפרוש מהחיים הפוליטיים, הרי גם ברק סרי אומר שימשיך וישאר יושב ראש שס. יכול להיות, אגב, שזו החלטה גם נוחה לארי דרעי. הוא עכשיו באופוזיציה, אחרי שאני מאוד כשר בכיר בממשלה, יכול להיות שהוא לא רואה איזשהו אופק לאופוזיציה או לחילופי שלטון בקרוב, אז גם יהיה נוח לו להראות שהוא משלם איזשהו מחיר ציבורי. צריך גם לומר, בשורה התחתונה, זה סיפור שהוא טוב לשני הצדדים, גם ליועץ המשפטי לממשלה, גם לארי דרעי. אגב, אם אין קלון, הוא גם יכול לחזור אחר כך לבחירות, אז נדמה שה... אם יחזור, יחזור, כשהוא ידע שיש באמת סיכוי שלו לחזור להיות חבר ממשלה ולא עוד חבר כנסת. אני לא מתרשם מה... אני מעריך מאוד את ברק, אני רק לא מתרשם מהניתוח, שאם הוא עוזב, אז האופוזיציה תקרוס, ויהיו לה, והיא תיחלש וכולי. לארי דרעי, בסוף זה גם נוח. להציג את זה כאיזשהו אבדה גדולה, אבדה פוליטית לאופוזיציה, או איזשהו מחיר אישי כבד שארי דרעי משלם על זה, לא הייתי מרחיק לך. בוא נשאל את נציג האופוזיציה, האם פרישה כזו, זה מכה קלה בכנף, או שבאמת מכה קשה לאופוזיציה? אני חושב שלהסתכל על זה במשקפיים של האופוזיציה זו טעות. אני חושב שכל התהליך הזה הוא מכה קשה למדינת ישראל. העובדה שמעל ראשו של פוליטיקאי, שרוב התקופה גם היה שר בכיר בממשלה, ובוודאי שחקן פוליטי מרכזי, במשך כל כך הרבה שנים מרחף איום בכתב אישום. אפשר לקרוא לזה הליך משפטי, אני לא יודע באיזה שפה, אני קורא לזה סחיטה באיומים. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין הליך, החומרים בעניין אריה דרעי הונחו על שולחנו של מנדלבליט כאשר הוא נכנס לתפקידו. האיש עוד שנייה מסיים את תפקידו. קדנציה של יועץ משפטי זה 6 שנים. מי שלא יודע לקבל החלטה בנושא נוגע לנבחר ציבור, כה בכיר, במשך 6 שנים, לא היה צריך להיות 6 חודשים בתפקיד. אבל אחרי שאמרנו את זה, אבל אחרי שאמרנו, אוקיי, הוא עבר עינוי דין. לא הוא עבר עינוי דין, אנחנו עברנו עינוי דין. אוקיי, אז אנחנו עברנו עינוי דין. אנחנו כמדינה עברנו עינוי דין. אבל האם אתה יכול להגיד לי שיום אחרי פרישתו הגושים מתערבבים מחדש, גוש נתניהו הוא כבר לא גוש נתניהו, יכול להיות שחרדים פתאום הולכים, עוברים לצד השני, זה לא, יכול לקרות? אני לא חושב. לא חושב. אני לא חושב שזה ישפיע, אני, okay. אבל לא, אני כן חושב שכל התהליך הזה מראה על צורך בבדק בית חריף. אוקיי, okay, זה אצל היועץ המשפטי לממשלה ובמערכת המשפט שלנו. זה לדיון אחר, אבל חברת הכנסת פואטי, לדעתי עמדתך מוכרת, אתה היית רוצה לראות החרדים בתוך הממשלה. אחד, האם הליך אירוע משפטי כזה לא אמור לקחת 6 שנים? Okay. צריך לתת איזשהו זמן שבו האדם יודע מתי הוא נכנס ומתי הוא יוצא. 2, החרדים יותר ממוזמנים לקואליציה, כולם, גם האשכנזים. זאת אומרת, גם... לא, אבל השאלה... לא, כי דיברנו על שס, אז גם... אבל השאלה היא, חברת הכנסת ביותר, האם אירוע כזה מגדיל את הסיכויים שזה יקרה? בעזרת השם, אני מקווה שכן. אני כאילו, להגיד לך אישית... זאת אומרת, מקומם איתנו. אני מסתדרת עם כולם, וחשה בבית עם כולם, וברוך הבא יוסי טייב. הבא בתור שנכנס, הוא היה חבר כנסת מעולה. טוב, זהו, קבוצת... כבר סיכמת את האירוע. רגע, סליחה. הוא עוד לא עזב. רגע, צריך להסתכל גם על הצד הטוב, נכון? אז יש לזה צד טוב? צד טוב זה שמנדלבליט עוזב. טוב, בסדר. זה לא חדש. יובל קרני, חבר הכנסת שמחה רוטמן, חברת הכנסת אמילי מואטי. תודה רבה, חברות. תודה רבה שהייתי איתי בפאנל התוסס הזה, אין דרך אחרת לתאר אותו. עכשיו אנחנו עוברים לקורונה, לאור העלייה החדה במספר הנדבקים בבתי החולים ברחבי הארץ.
נערכים להתגברות התחלואה ומתכוננים לפתיחתן מחדש של מחלקות הקורונה, זאת בזמן שהקבינט עדיין לא פרסם את ההגבלות החדשות. איתנו פרופסור יהודה אדלר, מומחה לקרדיולוגיה פנימית, מנהל רפואי ויועץ קורונה לרשויות המקומיות. שלום, צהריים טובים. שלום, מורן. טוב, אני מקשיבה ככה להצהרות האחרונות של ראש הממשלה נפתלי בנט. אני מביטה לעומת זאת במגבלות החדשות שלא מגיעות, ואני שואלת את עצמי, מה פשר הפער הזה? זה מפתיע אותך הפער. אנחנו רואים פערים שם כל הזמן. תראי, מה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים, ומה אנחנו עושים ומה אנחנו לא עושים. אנחנו יודעים שהאומיקרון מאוד מאוד מדבק, זה ברור לכולם. אבל אנחנו לא יודעים האם הוא גורם למחלה קשה, ואם כן, באיזה אחוז. אנחנו גם לא יודעים עד כמה החיסון מגן ממנו. הוא מגן, הוא מונע מחלה קשה, אבל לא ידוע לנו האחוזים. ואין לו שתי שאלות שהן שאלות המיליון דולר, כי ברגע שנדע אותם נהיה יותר חכמים. אבל השאלה, כשאנחנו רואים את הכותרות על בתי החולים שנערכים להתפרצות... אני אענה, מורן, אני אענה, אני יודע, אני מבין מה... זה בסדר. עכשיו, הגישה הפעם של הממשלה, לעומת הפעם הקודמת, עם התו השמח והתו העצוב, את בטח זוכרת. ברור. הפעם התגובה הייתה מהירה, הייתה טובה, והייתה נכונה. ועל כך אני מברך אותה. אבל, מכיוון שאנחנו לא יודעים לאנחנו הולכים, ובהחלט צריך להתכונן, נכון, גם בתי החולים צריכים להתכונן. כי אנחנו לא יודעים כמה מקרים קשים יהיו, אם בכלל, ואנחנו, באמת, יש כאן שאלות שאנחנו לא יודעים. אנחנו קרסנו בכל נושא החיסונים. מהיום שבנט הצעיר שהגל מאחורינו, פשוט כל מיזם החיסונים קרס. רק 12% מהילדים חוסנו, מתוכם רק 10% חוסנו בבתי הספר. מעל מיליון אנשים שחוסנו בחיסון הראשון והשני, לא הלכו בכלל לקבל את הבוסטר. זאת אומרת, הם לא מחוסנים. אני כבר לא מדבר על ה-600,000-700,000 שבכלל לא התחסנו, מהם בכלל התייאשתי, לא לגמרי, אבל התייאשתי. וגם את ואני כבר לא כל כך מחוסנים, כי הבוסטר כנראה גם הולך ונחלש. כן. וכל מבצע החיסונים פשוט קרס. עכשיו... אבל בוא נדבר רגע, פרופסור אדלר, שני צעדים קדימה, מה צריך לעשות עכשיו? ואני שואלת אותך את זה בהתחשב בתחזיות ששיגר השבוע ראש הממשלה, מיליון חולים בתוך חודש. כן, ראש הממשלה גם שיגר הצהרות שיש אייקונים ולא אין אייקונים, ושיהיה צמידים ואין צמידים, ולא לנסוע לחול ואשתו והילדים. אתה אומר לא צריך להתרגש, זה לא תחזית... לא, אני אומר, מורן, שזאת הבעיה העיקרית, מכיוון שאנחנו יודעים כבר פר מחקרים, שהמדינות שבהן אחוזי החיסון הם הכי נמוכים, ועוד המדינות שאין אמון במשטר. וזה מה שקורה היום במדינה שלנו, מכיוון שאין אמון במשטר, והמשטר גם זורק סיסמאות מכל כיוון, וגם לא, דרך אגב, מדבר בכל אחד, שזה הכי נורא. אז זה מה שקורה, אנשים לא הולכים להתחסן. ולדעתי, זה האתגר העיקרי כאן. ולא שמים על זה את הדגש, אנשים לא הולכים להתחסן, הם לא מאמינים בהנהגה שלנו. אז אני רוצה לשאול אותך, אבל פרופסור אדלר, כמי שמייעץ לרשויות ובכלל, איך אתה, מה אתה מייעץ עכשיו, בנקודת הזמן הזו, עם הנתונים שאנחנו רואים, עם מבט אל העולם, מה עכשיו? אני מייעץ אחד לרשויות לפעול באופן עצמאי, ולעודד אנשים וילדים להתחסן, זה הכי חשוב, ומהצד השני, חבר'ה, אנחנו לפני הסילבסטר, יהיו כאן חגיגות של אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים, אני לא רואה שום פעולה של הממשלה עד עכשיו, מה ההתלבטות בכלל? אתם עושים טיסות, מדינות אדומות, ואתם עושים נכון, אבל מצד שני אתם יודעים לנו להדביק אחד את השני בצורה, תראו מה קרה בבריטניה, מ-50,000 ל-50,000 תוך שבועיים. למה אנחנו מחכים? צריך לעשות תו ירוק נוקשה, ולבטל את העניין של אם אתה נבדק, מי שלא מחוסן לא נכנס. צריך לעודד חיסונים ולעשות את המקסימום פר חוק, שאנשים ילכו להתחסן וגם הילדים. זה אומר אגב שאתה בעד המתווה הראשון והמחמיר שעליו ספגה הממשלה את רוב הביקורת? לא, אני לא בעד המתווה הראשון והמחמיר שספגה את הביקורת, אני בעד מתווה חכם, אפשרי ונכון, בלי לפגוע בפרטיות של הפרט ובעצמאות שלו.
ולא להכריח, פשוט ליזום ולהסביר. אני רוצה לספר לך, חבר טוב שלך, עטילה, את מכירה אותו טוב? כן. ביום חמישי האחרון הוא כינס את כל רמת אביב, במפגש איתי עם גילי רגב, גם סיריל כהן היה ופרופסור גרוסמן, ודיברנו עם 100 משפחות, ושכנענו אותם לחסן את הילדים. מתוכם אני לא יודע כמה הלכו, אבל הלכו. כן. השיחות האישיות ברשויות המקומיות, אגב, במזמן, אני אמרתי, ומי כמוך יודעת, ממזמן היינו צריכים להעביר את כל ההנהגה של המלחמה בקורונה לרשויות המקומיות ופיקוד העורף. כן. אבל זה לא מוצא, חבל. פרופסור יהודה אדלר, תודה רבה שדיברת איתנו. צהריים טובים. תודה מורן, ויום טוב, בריאות. עכשיו חוזרים לאולפן, אומרים שלום לפאנל החדש שלנו, הפרשניות דינה דיין, פעילה חברתית מפלגת העבודה, מורן שמואלוב, פעילה חברתית מפלגת הליכוד, קרני, אתה נשארת כאן איתי. אני חוזרת אליך כדי לשאול אותך שוב, קצת בענייני קורונה, אנחנו שומעים מהחדרים הסגורים את ראש הממשלה בנט, מציע כל מיני הצעות, יום חופש לתלמידים שהתחסנו, הסיפור של הקניונים והצמידים זו אסטרטגיה כדי להראות אני, מה שנקרא ברכאות, על זה? האמת שזה מעלה חיוך, כי במהלך ימי הקורונה היו כל מיני רעיונות הזויים של מנהיגים בעולם, איך לנסות לעודד חיסונים. אני כבר לא אחזור על זה, כולל דברים באמת שלא כדאי לחזור עליהם. אז יכול להיות שנפתלי בנט מאמץ חלק מהרעיונות המוזרים האלה גם מחוץ לארץ, עושה יבוא של רעיונות גם פה לישראל. אני חושב שהוא משתף יותר מדי בניואנסים שהם בסוף נתפסים כאיזה קוריוזים או כמשהו לא רציני. הוא מעלה כאן, מי שמכיר את נפתלי בנט יודעים שהוא מדבר מאוד פתוח, הוא יכול גם להיות לפעמים גם ציניקן וקצת בהומור, ואז רעיונות שהוא באמת זורק בחלל האוויר נתפסים כאיזה משהו, כמשהו רציני, הוא צריך לחשוב על הדברים האלה. לא, אני לא חושב שזה רציני, אני חושב שמהלך החיסונים נכשל. אגב, לא בהכרח בגלל שהממשלה נכשלה או נפתלי בנט נכשלו, כי הציבור מבולבל, הציבור אומר לעצמו, אם החיסון השני והבוסטר לא עוזרים, כי עכשיו מגיע אומיקרון, ואומרים לנו שעוד 3 חודשים יהיה חיסון לאומיקרון, אז רגע, למה לקחת בעצם את החיסון, את החיסון הנוכחי? יש פה לא מעט בלבול, חשש באוכלוסייה, כל זה מצטרף באמת גם למסר לא אחיד שהממשלה הזאת משדרת במאבק הזה. אני אומר עוד פעם שוב, בהשוואה למאבק שהיא ניהלה בזן הדלטה, ששם אני חושב שמגיע לקרדיט על ניהול נכון, וזו התוצאה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, דינה דיין, לגבי בנט, הוא את הכוח הפוליטי שלו, לפחות בסיבוב האחרון של הבחירות, בנה להיותו מר קורונה, האיש שהביא את הפתרונות, שדהר קדימה עם הרבה מאוד יצירתיות ויוזמה, והנה עכשיו, בשבוע האחרון זה נראה טיפה מפוזר, טיפה מבולבל, השאלה מה קרה פה? אני לא מכחיכה אותו ככה, אני לא רואה את זה ככה, מורן, אני חושבת שהוא הוכיח את עצמו חבל על הזמן בדלטה, הוא שם את כל הז'יטונים אז על הבוסטר הרבה לפני העולם, ואנחנו באמת בזכות זה הצלחנו לצלוח את הנקודת זמן המאוד קריטית ההיא, באמת בהצלחה. דינה, זה פרגנו לו באמת. בסדר, ואני גם חושבת שעכשיו כשהוא שם את כל הכוח שלו על הסיפור של חיסוני ילדים, וזה סיפור מאוד מורכב, לא רק בישראל, בעולם כולו, אתם צריכים לזכור, אנחנו פה בתוך סיטואציה כלל עולמית, אנחנו מסתכלים אל אירופה, אנחנו רואים מה קורה שם, זה קריסה ברמה שאנחנו באמת לא חווינו גם בעבר, ואני גם חושבת שאנחנו הולכים לימים מאוד מאוד קשים, זה נראה ככה, זה ברור, בתוך הסיטואציה המורכבת הזאת, מול ציבור עייף, מוטש, שחושש לחסן את הילדים שלו בתוך דיסאינפורמציה, אני מסתכלת, מרץ ברשתות החברתיות הזיה, במציאות שלא מכניסים, שרת החינוך שלו לא מכניסה את החיסונים, מה שנקרא בדלת הקדמית. בכל הנסיבות זה עוד... אני חושבת שהבעיה קשה מאוד. לא, זה גם בעיה, שיש פה בממשלה מישהי, כמו שאת טוענת, נכון? מפריע לו. אני דרך אגב, בסיפור הזה, אני באמת עם המון ביקורת כלפיה, תשימו לב, שחיסוני שגרה בבתי הספר הימים. עשרות שנים אחורה, מקום המדינה פחות. כן, אבל יש הרבה דאגה בקרב חלק מההורים, לפחות ככה מה שאני שומעת, יכול שהיא גם מבטאת באמת חשש של ההורים, אני לא מצדיקה כמובן את העניין הזה, אבל בכל זאת, מורן שמואלוב, אני רוצה לשאול אותך, יכול שהבעיה הקשה של נפתלי בנט היא בעצם העובדה שלא כל חברי ממשלתו מתייצבים אחריו כאיש אחד? קודם כל, אני רק אתקן, אני על כאן על תקן יועץ התקשורת, לא יודעת מאיפה הפעילה החברתית הזו, אבל סבבה. בבקשה, טוב שתיקנת. כן, תודה.
אני רק אומרת, כאילו, אני שומעת את שני החבר'ה המקסימים פה מנסים להפות ולא להיות ככה מאוד קיצוניים ולהגיד שבעצם כן, הממשלה נכשלה. עצם העובדה, וזה לא שונה דרך אגב, כן, גם ממשלת גנץ וביבי בהתנהלות הפנימית שלהם, עצם העובדה שאין הסכמה בין משרד החינוך לראש הממשלה, למשרד הבריאות, ויש כל הזמן ויכוחים, זה מה שיוצר את חוסר האמון, וזה מה שגורם לכישלון ממשלתי, נקודה. האמון של הציבור יורד, ולכן הוא לא יסכים שיחסנו את הילדים שלו בבתי הספר, והוא לא יסכים לחסן את הילדים בני החמש שלו. זה ממש... את אומרת שממשלה שהייתה מדברת בכל אחד, ועומדת ככה באופן יציב מול הציבור, אולי הייתה מביאה תוצאה אחרת? הם נורא מסכים אותה, שהם נורא מאוחדים. חבר'ה, תדאגו לדבר הכי בסיסי כאן, אוקיי? תחליטו לגבי כניסה לארץ או יציאה מהארץ, תחליטו לגבי חיסונים בבית הספר, תקבלו עמדה אחת חד משמעית, וברגע שאין את החד משמעיות, הציבור מתחיל לשמוע את הרשתות החברתיות, את מכחישי הקורונה, זה מה שהוא שומע. אגב, זה לא קשור לממשלה, מורן, זה לא קשור לממשלה. חבר'ה, זה קשור לגמרי, זה קשור לגמרי. יהיה ראש הממשלה הכי חזק, תראה, אתם ביקרתם, הדיסאינפורמציה ברשתות זה לא הממשלה. את העובדה שהשיחות סביב הקורונה היו סגורות. אני דווקא גיביתי את המהלך הזה, אתה יודע למה? כי כששומעים את כל המריבות האלה, אז אין אמון. ועובדה שיש אחוז יותר גבוה של מתחסנים בחיסון הראשון, בסבב הראשון, מאשר מה שקורה היום בחיסונים של הילדים. רגע, לא, אני כן עושה השוואה. אז בשיא המגפה, בגלל חיסון שהיה כמו זה בשורה. אני לא באה להיות דמגוגית ולעשות, וואי, זה היה בגלל ביבי. לא, הנה, אני אומרת את זה באמת הכי אמיתי שיש. יש כאן סיטואציה. מגיע גם לנתניהו קרדיט. לא, ברור, שוב. לא אומר את זה כדי לא לתת לו קרדיט. הדעות הפוליטיות שלי ידועות, אני לא שמה כאן את זה על השולחן. אני באמת אומרת, אני יועצת תקשורת, בזה אני עובדת, אתם אנשי תקשורת, בזה אנחנו עובדים, אוקיי? כשהולכים ואומרים, מתייפים, או להגיד, הממשלה היא ככה, והוא מנסה, ורואים את זה גם בערוצים אחרים, שנורא נורא מנסים. לא, חבר'ה, יש כאן בעיה שהישיבות ממשלה האלה גלויות לכולם, רואים את המריבות שלהם, הם לא מגיעים לכדי החלטה. וחבר'ה, יש לנו כאן, אתם הורים לילדים, יש לנו כאן ילדים שבעצמם מגיעים לבית הספר, כבר לא יודעים מה לעשות. אתם תסכימו אותי, אתם הורים לילדים. שלושתכם אגב, אני לא. אני לא. אוקיי. יש לי כאן את החצי שלי. השאלה אם בהתנהלות אחרת, אפשר אולי לתקן את המצב הזה? אז אני בדיוק רציתי להגיד שצריך להפריד בין הממשלה לראש הממשלה בהיבט הזה. אני חושבת שראש הממשלה פועל פה, כמו שהוא פעל בעבר, בצורה מאוד מאוד יצירתית, מנסה לחשוב מחוץ לקופסה, מביא הצעות באמת שבעיניי, אולי הכריחו אותם, דווקא נשמעו לי מאוד טובות, הסיפור של לימודים מרחוק למי שלא חוסן. מה קרה? אז באמת, ילדים שלא חוסנו, שלא ייכנסו לכיתות, כולם היו בזום בעבר. זאת בעיה חברתית מאוד. אני מבינה, אני מבינה. אבל מצד שני, בריאות הציבור. נכון. אבל אני אומרת... לא באשמתם. ילד הרי לא מקבל את ההחלטה, זה מה שההורים, לא מקבל את ההחלטה שלו, האם מתחסן, נכון, ואנחנו יוצרים פה איזושהי מעמדות, אני לא בא, שלא בגלל, הנה אני אגיד לך מה יקרה, מה שיקרה כאן זה רק שיחב להם בכיס להורים האלה, שהחבות האלה יעלו כסף, אז עוד פעם, אבל זה כאן באמת את רואה, הם באמת עושים לילדים שלהם, ראש הממשלה נפתלי בנט נותן חשיבה שהיא קצת מחוץ לקופסה, את צודקת, זו סיבה שיש לי עקי תקשורת, שקצת רגע יגידו לו, אוקיי, מה יוצא לתקשורת ומה לא, לא לצאת עכשיו. את צודקת, מורן, שבאמת המריבות הפנימיות, אמרו לנו שאחרי התקציב הם יירגעו, זה בדיוק הפוך. אנחנו רואים את זה הפוך, ודווקא המריבות הפנימיות, עכשיו כולם מנסים להראות כמה הם שונים. אני רוצה לעבור איתכם, להישאר באותו נושא, אבל ככה לפתח גם תת נושא בתוכו. קרני, בתקופת הממשלה הקודמת התפאר ישראל כץ במענקים שהוא נתן לכל עסק, הייתה ביקורת מאוד קשה באופוזיציה על כך שזה בעצם כלכלת בחירות, או היו שלחו את זה אפילו שני צדדים קדימה, שוחד בחירות במרכאות. קודם כל צריך לה, כן. והנה עכשיו הממשלה הזו אומרת, חברים, תתרגלו, מענקים לא יהיו כאן. צריך להגיד לגבי הממשלה הקודמת שני דברים. אחד, דבר טוב, שהם באמת שפכו הרבה מאוד כסף, כי הייתה אי ודאות מטורפת במשק, אף אחד לא יודע בדיוק מה זה המגפה הזאת, איך זה ישפיע, לזכותם יאמר שהם נתנו הרבה מאוד כספים, וככה צריך להיות. מצד שני, צריך גם לומר שנוצרו גם תופעות מאוד שליליות, כמו לחלק מענק לכל אזרח, בלי קשר אם מגיע לו, לא מגיע לו, אותם 750 שקל שעלו עשרות מיליארדים למדינה, מיותר לחלוטין, זה לא צריך לקרות, וגם תופעת החלטים, זו תופעה שאחר כך שכללו אותה, כדי להוציא כסף מהמדינה בלי לחזור בעצם לעבודה, אלו שתי מחלות רעות שלא טיפלו בהן,
אני לא מבין את הממשלה הזאת, למה היא לא נותנת תקציבים ייעודיים לענפים שבאמת נפגעו, פשוט צריך ללכת לענפים, בסך הכל רובנו מסתכלים מסביב, צריך גם לומר, מורן, עם כל הביקורת שלנו באמת על הממשלה, החיים פה נמשכים, המשק פתוח, הכלכלה עובדת. אמרתי, אני שקראתי טיסה לניו יורק, אני צריך למיאמי חודש הבא, אני אבטל אותו, ואני לא, אין לי התמרמרות כהוא זה על ההחלטה הזאת. למה? כי אני מבין שסגרו את השמיים למעלה כדי לאפשר למטה להמשיך לחיות. אוקיי. אין בסוף. חד משמעית, והסיבה שאין לך ביקורת הזה, ואני גם איתך בקטע הזה, זה בגלל שזאת ההתנהלות הנכונה, ראינו שהיא עובדת. כשסוגרים את השמיים, גם אני אמורה לנסוע לארצות הברית, וגם אני אומרת בזה, אבל מה לעשות? הטענה כלפי הממשלה הזאת, שהיא צריכה באמת להשקיע בענפים היהודים, לא ללכת לפזר שם. אבל זה לא רק ענפים יהודים, אני אומרת כזה דבר, חברים, יהודי בעין, שלא יבינו אחרת. לא, ברור, ברור. אני חושבת שאנחנו מסתכלים על אחד משרי האוצר הכי נוראים שהיו פה, אחד הקשים, עם באמת לב של אבן, אני לא יודעת איך להגדיר את זה אחרת. את אומרת, זה בגלל ההחלטה על המענקים? זה לא רק ההחלטה הזאת, אנחנו עברנו תקציב מאוד אנטי-חברתי, עם באמת גזרות מהקשות שהיו כאן, יאמר לזכות נתניהו בממשלה הקודמת, אנשים פה, ברגעים הכי קשים שלהם, הממשלה עמדה לצידם איפה שהיא הייתה צריכה לעמוד, ונתנה באמת את הגב שכרגע לא קיים, ובתוך מציאות של אי-ודאות, כששר האוצר אומר אתמול, לא יהיו, וכשהוא מדבר אל ענפים שונים כמו ענף התיירות, ואומר להם, תחליפו מקצוע. אבל בוא נדבר על העומד בראש הממשלה הזו, כי לפעמים אנחנו קצת עושים לו הנחות, אנחנו מגלגלים את האחריות לשרת החינוך ולשר האוצר. דווקא מדובר באדם כלכלי מאוד. ויש ראש לממשלה הזו, ואת זה הרגע לא הסכמת שאנחנו נלגלג ונגחיך וכאלה, אז הנה אני שואלת אותך, האם יכול להיות שנפתלי בנט יקום, ידפוק על השולחן ויגיד, רבותיי, אני ראש הממשלה, ומענקים יהיו כאן, מורי הדרך יקבלו מענקים, האם הוא צריך לעשות את זה? אני חושבת שהממשלה הקודמת הייתה חולה במחלת הפריטטיות, והממשלה הזאת היא בגלל המצב שהם תלויים כל כך אחד בשני, ושאין פה בכלל משחק, הדבר הזה מאוד מחליש את ראש הממשלה ביכולת שלו לשלוט, ואני רואה את שר האוצר מתפקד בתור ראש ממשלה כלכלי לכל דבר ועניין, ועושה מה שבא לו. אני לא שומעת לא את מרץ ולא את מפלגת העבודה, לא את האנשים שאני מצפה מהם לקום עכשיו לעובדים, לאנשים שהיום נמצאים פשוט בחרדה קיומית, דעת, לא יודעים מה הולך להיות. אני רוצה להוסיף כאן את כל העניין הכלכלי. תראי, קודם כל נתחיל מזה שליברמן, אם היה לו גם טיפה יכולת, ולא רק באמת העניין הדיקטטורי והלב הקשה מאבן הזה, אז הוא היה גם יודע לעשות כאן את הסעדים הנכונים. סעד ראשון, קודם כל, נתחיל עם אבטלה לבני 30 ומטה. אני לא מבינה למה אדם שהוא חיוני, שהוא יכול לצאת לעבוד, מקבל אבטלה. בוא נתחיל מזה, לעצור את האבטלה כאן. לא לחבר'ה בני 45 שאחרי הקורונה לא מצאו עבודה עדיין. זה זכות של אדם לפי חוק. לא, בסדר. אני מדברת על חל"ת. רגע, אני מדברת על אבטלה. לא, שעבד כך וכך זמן, כך וכך חודשים, ופותר, זכותו לקבל אבטלה. לא, אני מדברת מבחינת המענקים שיובל הציע. דבר שני, אתם רוצים כבר להעלות את המיסים, כי צריך להעלות... רגע, חברים, שישמעו. אתם רוצים להעלות את המיסים, כי אתם מן הסתם היה צריך להחזיר גם את המענקים האלה למדינה, תעשו את זה על אוכל לא בריא, על ג'אנק פוד, על דברים כאלה. הוא ישר בא באופן ישיר על החלשים בחברה. אחת המדינות העשירות במערב, הנתונים הכלכליים האחרונים, כולל נתונים... במקום לטפח כאן אוכל בריא ודברים נכונים, הם הולכים על אחד... אנחנו מדברים על מדינה חזקה שיכולה להכיל את הגל החמישי. כרגע הגל החמישי הזה, הוא מצטייר כאחת מהחרדות הקיומיות הקשות במדינה, אנשים לא יודעים מה הולך. הנה אמרנו את זה, אני רוצה בכל זאת לשמוע את אתכם גם בעוד נושא אחד. בואו נראה את הסרטון הבא ונמשיך. אתם יכולים להאמין, עוד רגע הוא פונה כבר ל-BDS, כדי שיטילו עלינו חרם, כדי שתלחץ מדינת ישראל והממשלה הזאת, כדי שיפסיקו את הדבר המפלצתי הזה, איך הוא אומר, זה מתועב. This is abominable. מחפש את המילה, מוצא אותה. אני מצטער מאוד על המדרגה שאליה גלגל את עצמו ראש האופוזיציה, אבל אנחנו צריכים להיות ערים שזהו המצב. חברי מפלגתו צריכים להיות ערים לזה. עד רגע זה לא שמעתי מהם גינוי, או כפי שבאמת נדרש, הבעת צער.
טוב, לטובת צופנו, מורן, קודם נסביר, מדובר בסרטונים שנתניהו כן. פרסם בשפה האנגלית, כלומר מיועד לאוזניים לא ישראליות. יש לו מספיק עוקבים בארץ ובעולם. בדיוק, ושם אותם. הוא מספר כן. על דיקטטורה, על שלילת החירויות במדינת ישראל, ומתאר כאן קטסטרופה חקיקתית שנמצאת על הפרק. זה כמובן חלק מקמפיין של הקואליציה נגדו, בני בגין, שאומר, הגזמת. נתניהו שומר את עצמו רלוונטי. בסדר? זה הדבר הראשון. עצם העובדה שממשיכים לדבר עליו, עצם העובדה שמתעסקים בו, זה בפן התקשורתי. האם הוא עשה דבר נכון או לא נכון? אבל למה זה באנגלית? יש הסבר למה הוא לא עושה את זה בעברית לאוזניים ישראליות? אני חושבת שהוא מספיק לדבר גם לאוזניים הישראליות פה. אגב, יש כאן גם לא מעט אנגלוסקסים שגם מצביעים לו וכו'. יש כאן איזושהי אמירה, לא, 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 אני אמרתי מההתחלה שיש לו קודם כל מלא עוקבים, גם בארץ, גם בעולם, מלא תקפים. יש סיבה שהוא אומר את זה באנגלית. חד משמעית, יש סיבה, זה חלק מהמיסוף שלו. ברור מה זה, אמירות שקשה לשמוע אותם, זה ממש אמירות חתרניות נגד הממשלה, לא נגד הממשלה. נגד המשטר הדמוקרטי, זה אמירות כמעט בוגדניות, אבל הוא לא אומר את זה בעברית, לא סתם. בוגדניות. כן, כי לבוא ולהגיד... דינה, את באה ממפלגת העבודה, אל תטיפי על בוגדנות. הם לא בוגדים, הם טועים, יקירה. אבל אני רק אומרת, זה כן, זה באנגלית. הוא יו"ר האופוזיציה, נתניהו עדיין צריך את החבר'ה שלו מחול. יש לו תומכים נלהבים גם בקרב השמרנים. הוא אומר את זה נטו, וגם זה, שימו לב שזה גם בדיוק אחרי הרעיון של רביב דרוקר עם טראמפ, לכל העניין של הספר. לא רביב דרוקר, ברק רביד. ברק רביד, סליחה, וואו. איזה טעות, יפר. אז זה באמת בא מיד אחרי להראות, זה די למצב את המקום שלו בעולם. אני חושב שבימין ובליכוד, תשמעי לא מעט קולות שיגידו... כן, נכון, למה הוא עשה את זה? אני מסכימה, אני גם שמעתי את הקולות האלה. טעות כי לאוזניים ישראליות קשה לשמוע... לאוזניים הישראליות זה טעות לגמרי, אבל הוא לא מכוון לשם. אבל הוא ממש לא מכוון. אז מה, נהיינו כמו מנסור עבאס? לא, אבל האם, שנייה חברים, אבל האם אנחנו, דמוקרטיה כל כך חזקה, שמקדשת את חופש הביטוי, ממה אנחנו נבהלים? נכון, כמה מילים שנאמרים? אז אם אתה אומר את זה רק באנגלית, אתה מבין שהסר... אוי, נו באמת, מה יש לי להגיד בעברית? אתה יודע שאנחנו יושבים לדבר על זה. הרי מנסור עבאס, אתם יורדים מפה עד הודעה חדשה כשהוא עושה את זה. שמה? כן, קרני רוצה להגיד מה שנית. וואו, את לא יכולה באמת להשוות במנסור עבאס ליאור את האופוזיציה. שנייה, חברות, קרני. אני אגיד לך מורן למה זה יצר שיח, כי זה יצר שיח כי בימין כל הזמן התלוננו על ישראלים, או אזרחי המדינה. הייתה ביקורת. או שוברים שתיקה. אני אומרת. שנייה, כן. שוברים שתיקה. נכון. שהלכו וייצאו במרכאות את הביקורת שלהם על המדינה. ההבדל. לא פותח על צהל, על הקודש קודשי של מדינת ישראל. מה זה משנה? הוא מדבר על הדמוקרטיה. נכון. מה זה? את עושה איפה ואיפה? זה כן, זה לא? לא, יקירה, יקירה. לא, האופוזיציה באה ואומר. למה הדברים האלה לא מתקבלים בעברית? למה? יש להם קודם כל. הדברים האלה כן נגד האמירות האלה, באמת אמירות שהם... אוקיי, אז מורן, אני רוצה לשאול אותך, מלא האמירות שדינה אומרת שקשה לשמוע אותם בעברית, אבל יש פה גם, יש גם אי-דיוקים בטקסטים האלה, משום שחוק של נאשם בפלילים שלא יכול להרכיב ממשלה, הוא בעצמו תמך בו בממשלה אחרת, והסיפור של חוק החיפוש, גם הוא בתקופתו. היסטוריה, אני כמוכם מכירים. וחוק הפייסבוק שעליו הוא מלין עכשיו, עלה אצל גלעד ארדן, עבר בקריאה ראשונה ונבלם רק בשנייה השלישית. אז יש כאן גם אי-דיוקים בטקסט. קודם כל ההיסטוריה שלנו מלאה רק בחצי שנה האחרונה היה אפשר להביא את הארכיון כדי להביא לכל פוליטיקאי. בסוף הוא פוליטיקאי ואני אסתכל עליו רגע כאזרחית ולא רק אולי כימנית. זה בסדר, לכן אני גם כל הזמן מסתייגת, אני לא מגיעה לכאן אף פעם איזה. אני רק אומרת, שוב, הוא אומר את מה שהוא עושה כדי למצב את עצמו. אי אפשר לא להסתכל על נתניהו בעין תקשורתית. לא תמיד העניין אצלו הוא פוליטי. העניין אצלו לפעמים הוא אינטרס אישי שלו. וזה בסדר, לטוב ולרע. את אומרת זו הפוליטיקה. אני לא חושבת שיש כאן פוליטיקה, כי הוא לא הלך והתייעץ עם השטח ואמר, אה חבר'ה, מה אתם חושבים? אני אוציא את זה. אבל יש הון פוליטי. גם באנגלית הוא עושה את זה. אבל הוא מגייס כאן הון פוליטי. אני יכול לעשות פה פרומו קטן? כן, בבקשה. לפני התוכנית הזאת ראיינתי את נדב שטראוכלר, שהיה יועצו של נתניהו, לפני כמה מערכות בחירות, בתוכנית של הספינים שתשודר מחר, והוא אמר... הנה, עשית את כל הפרומו. לא, אבל יש גם מסר. בבקשה. והוא אמר, אם אני הייתי צריך לייעץ לנתניהו, הייתי אומר לו, אל תגיד את הדברים לבד. אני מסכימה. לכן אני שופטת את העניין הזה נטו תקשורתי. אם אני אשפוט אותו באמת בעיניים של פעילים חברתיים ושל השטח, כן, הייתה ביקורת, אני אומרת. רק עוד מילה אחת, שימו לב שזה דברים שנאמרים בשבוע שבו
ניר ברקת מקבל 29 מנדטים בסקרים, כשהוא עומד בראשות הליכוד עוד לפני שהוא בכלל פתח קמפיין, ואני חושבת שהדברים האלה בתוך כל הקונסטלציה הזאת, בתוך כל, זה סקר של 103, ובתוך כל הקונסטלציה הזאת, סליחה אם אני, זה, בתוך כל הקונסטלציה הזאת, המעמד של נתניהו, אני חושבת בשבוע שבועיים האחרונים, מתחיל קצת לרעוד, אני לא רואה אותו במצב ביחד. רק היום דרך אגב הכריזו עליו כראש הליכוד לעוד הרבה זמן. שבליכוד מבינים שהבעיה והמלכוד שאנחנו נמצאים בו, שבו נתניהו לא יכול להביא 61 מנדטים, עדיין בעינו עומד. טוב, תנו לי רגע לפנות לקרני בעניין אחר, צריך לברך פה יושב ראש מפלגה חדש, יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד. וואו, מתן בחירות קשה היה פה. תן לנו קצת בריף קצר, איך התגלגלנו לראש חדש. האמת היא, יאיר לפיד עשה שתי טעויות. אחת, הוא היה יכול לצאת מנצח גדול, אם הוא היה נענה לקריאה בזמנו של אופר שלח, שקרא עליו תיגר, ואז באמת, בשמת המבחן, הוא היה יכול לבוא ולהגיד, הנה, גם כשזה לא נוח לי, וגם כשקוראים עליי תיגר מתוך מפלגתי, בטח כשמדובר במספר 2 כמו אופר שלח, הנה בואו נעשה פריימריס, אופר שלח היה מתמודד ויאיר לפיד היה מנצח, אני כבר אומר לך את זה מראש. הפתעה. והטעות, לא, אבל פה לפחות הייתה התמודדות דמוקרטית אמיתית, כי הנה זה בא מכיוון היריבה והפוליטים בתוך יש עתיד, עד כמה שהיו כאלה. והטעות השנייה, שפעם ראשונה, וואנס כבר הוכרז ב-4 בינואר, אפשר כבר למחוק את לעשות איזה דילית מהיומן, 4 בינואר, ועידת יש עתיד מונה כ-1,000 איש, תבחר את יושב ראש המפלגה. אגב, שזה בסדר גמור שגם ועידה תבחר בבחירות דמוקרטיות, בחירות פנימיות לא חייבות לעשות בפריימריס, יש לפריימריס תחלואים לא קטנים, וגם ועידה כשבוחרת בדרך דמוקרטית מנהיג זה בסדר. הטעות השנייה שהוא לא ייצרו פה אפילו מרית עין של התמודדות, של דמוקרטיה, אני צריך להגיד, ניתן פרק זמן, אף אחד לא הגיש מועמדות מול יאיר לפיד. מול יאיר לפיד. שאופר שלח היה חבר המפלגה, והוא באמת רצה לקרוא תיגר, ואיפשהו הוא גם, הוא סט. לא, לא, ברגע שלא היו פריימריז, העיפו אותו. ואגב, אני יכול לספר לכם גם, שאתם בטח גם יודעת את זה, שגם ביש עתיד ניסו אפילו לחפש איזה סוג של מועמד קש כזה, מישהו מעשייה, איזה חבר מועצה. אפילו בליכוד עושים את זה ביותר בהצלחה. גם בליכוד לא הצליחו, ואז הם גייסו ב-2016 את הפתק הלבן, ובוחרי הליכוד הלכו לקלפי, כשהיה להם או בנימין נתניהו או הפתק הלבן, רק שאתה בעיה, כדי להראות את הדלגיטימציה, אם יש כזאת, רק שהייתה בעיה אחת שלא ספרו את הפתק הלבן, ולא יכלו לדעת בדיוק בכמה הפער שנתניהו ניצח, אבל תראה, קודם כל היו פריימריז לרשות הליכוד לפני כשנתיים. זה הביך את יש עתיד, הבחירות האלה, יאיר לפיד זכה בזה, הוא אמר עוד מערכת בחירות 2, יכול להיות שכבר לא יהיה שם, יהיו מתמודדים אחרים, בואו נראה. טוב, חברים, יובל קרני, הפעם באמת, תודה רבה. דינה דיין, תודה, מורן שמואלוב, תודה רבה לכולכם שהייתם איתי. עכשיו, שערת מזג האוויר, סופת כרמל, האם היא שערה בקוסטה בכלל? איתנו דוקטור עמית סביר, מנהל מרכז החיזוי של השירות המטאורולוגי, שלום. תורים טובים. תשמע, אני התכוננתי בראשון לציון לסערה מטורפת, קשרנו את הכל, אטמנו הכל, ובסוף שום דבר. טוב, אז נחלק את זה לשני דברים. אז אתמול קודם כל היו רוחות באמת חזקות, שמענו על נזקים, אז בהיבט הזה של הרוחות אפשר לעשות וי, היו מקומות אפילו עם משאבים של 100-120 קילומטר לשעה, זה בהחלט מפובד. וזה הסתיים, היום כבר ממש לא מרגישים את זה. עכשיו בנוגע לגשם, אז נכון, אתמול ירד גשם ותושבי המרכז ככה חצי יום חיו עם רוח אבל עם שמש, ולא הבינו על מה מדובר, הגשם הגיע מהצהריים, ומאז יורד גשם, דווקא האמת שהיום יורד בעיקר במרכז, אבל השלמנו ככה יפה את הפערים בכמויות, יש כמויות מאוד מאוד מפובדות שירדו, יש מקומות שעברנו כבר את ה-100 מילימטרים, ועוד היד נטויה, עוד הזרוע נטויה, ויש לנו הרבה מקומות של 70-80 מילימטרים, ככה שדי סגרנו פערים, והגשם עוד לא הסתיים, ככה שהחשש מהצפות הוא קיים, יש מקומות שכן הוצפו. נכון שיכול להיות שהחוויה לחלק מהאנשים, הם אומרים, טוב, נו, היה כבר כאלה אירועים, מה מיוחד באירוע הזה שקיבל שם? אתה יודע, הרבה מאוד אנשים שואלים את עצמם אולי בצדק, יכול להיות שהיה צריך להרוז את כל זה בכלל בכותרת אחרת, חורף, חורף אמיתי. נכון, יש סיבה מסוימת שהפרויקט הזה כאן, זאת אומרת, אנחנו נכנסנו לפרויקט אירופאי, זה לא פרויקט ישראלי, שאנחנו חלק ממנו, ואנחנו בקבוצה עם יוון וקפריסין, ולצערנו, זו עובדה, אף פעם לא היינו בפרויקט כזה, ולכן תמיד יש פעם ראשונה. אז בוודאי שבעבר היו שערות הרבה יותר משמעותיות, רק שפעם לא קראנו להם בשמות, האירוע הזה נבחר, ומראש נאמר שזה לא איזה שערת המאה,
זה אירוע אירוע משמעותי שמצריך היערכות, והרשויות נערכו בעקבות השם, וזה מטרת קריאת השם. זאת אומרת, להעלות מודעות, שרשויות יתכוננו יותר טוב, הדבר הזה מקובל מאוד, ובחול יש סקאלה, נניח בהוריקנים יש הוריקן אחד, ויש הוריקן חמש, אז כולם יודעים. פה אין לנו את זה בינתיים, יש שם, שהוא בעצמו מעלה מודעות, וככה זה בעתיד, שיהיו אירועים משמעותיים, שוב, לא כל דבר זה משהו שגורם לאיזה סערה היסטרית, אבל זה אירועים משמעותיים. בעצם מה שאתה אומר לי, שבמזג האוויר, כמו בפוליטיקה, הכל מתחיל ונגמר ביחסי ציבור. לגמרי. טוב, אז בוא בכל זאת, עמית, ספר לי מה צפוי לנו בימים הקרובים, האם אנחנו כבר, אפשר להגיד שאנחנו לגמרי בעיצומו של חורף, או ש... קודם כל, רשמית, היום התחיל החורף. אז 21 בדצמבר, זה היום הראשון הרשמי של החורף. המערכת הנוכחית הזו, למעשה, אנחנו עדיין בתוכה, עוד יורדים שמים, ועוד אפילו ביממה הקרובה יכול לרדת הרבה גשם, או אפילו עוד יתחזק בחלק מהאזורים מסכנת שיטפונות. מחר, בחצי השני של היום, לקראת ערב, לאט לאט הכל יתמתן והגשמים יתמעטו. חמישי אפילו עוד ירדו גשמים פה ושם, ואפילו בשישי זנב קטן של קצת משקעים, אבל בגדול מסוף השבוע, ורוב שבוע הבא, כמה שאנחנו יכולים לראות, אנחנו במגמה של דווקא התייצבות, עלייה בטמפרטורות, ומנוחה קצת מהגשם, לא שהיה לנו יותר מדי השנה, אבל קצת לנוח, ובאמת מזג אוויר יהיה הרבה יותר יציב, לפחות כמה שאנחנו יכולים לראות. טוב, אני בעד הגשם, אני מקווה שהוא יחזור אלינו בקרוב. דוקטור עמית סביר, מנהל מרכז החיזוק של השירות המטאורולוגי, תודה שדיברת איתנו. צהריים טובים. תודה. זהו, עד כאן פרלמנט צהריים ליום שלישי. תודה לכם שצפיתם בנו. המשך יום טוב, שקט וגם חמים שיהיה לכם. להתראות.